כיף, נעים להכיר. אז למי שמכיר אותי וגם למי שלא, אני ככה אציג שוב. שמי יוליה, אני מרפאה אנרגטית. אני מטפלת בתת מודע ואני מעבירה אנשים תהליכי ריפוי עמוקים, שורשיים וגם תהליכי ניקוי רעלים וחוקן קפה. ואני מרפאה דרך הטבע. אז אני ככה משלבת את הכלים האלה ומייצרת באדם זרימה יותר, אנרגיה, חיבור לאהבה שבתוכנו, ולאנרגיה הגדולה שקיימת. חשוב לי להגיד שהאנרגיה היא לא נעלמת, כן? יש אנשים שחושבים שהאנרגיה פשוט הלכה להם לאנשהו, הם עייפים, אין לי אנרגיה, אתם מכירים את זה. אז האנרגיה לא הולכת לשום מקום, לכל אדם יש את האנרגיה, רק צריך לדעת איך לפתוח אותה ולאפשר לה זרימה, אוקיי? הקבוצה הזאת של חוקן קפה, ניקוי רעלים, הקמתי אותה כדי לתת בעצם ידע, שיתוף, ניסיון, מכל הדרך הארוכה שלי בחוקן קפה וניקוי רעלים. אני בעצם עוסקת בזה כבר 23 שנה לפחות, כבר עוד מעט מתקדם ל-24 שנים עם חוקן קפה וניקוי רעלים, גם המון המון שנים. עבדתי בקליניקות שעושים ניקויי מעיים מתקדמים כאלה, ויש לי ראייה מאוד רחבה על כל הנושא הזה של ניקוי המעיים ובכלל מה זה עושה למערכת שלנו. והדבר הכי חשוב זה שאני לאורך כל הדרך הזאת בעצם כל הזמן מתנסה בזה בעצמי, עוברת עליי, ממש חובה עליי את התהליכים האלה, ואני רואה בפועל במה זה תורם לגוף שלי, איך הגוף שלי נשאר אנרגטי ורענן ומתחדש כל הזמן. וזה כיף גדול, זה ממש כיף גדול. הגענו למצב בעולם שהרעלים הם בכל מקום. הרעלים הם, בין אם אנחנו מודעים ובין אם לא, הם פשוט עוטפים אותנו, עוקפים אותנו באוויר, במים, ביבשה, באוכל, בכל מקום, כן? ואם אנחנו נסמוך רק על הגוף שיש לו את כל המערכות סינון הנחוצות כדי לעמוד בכזאת כמות של רעלים, אז הגוף שלנו הוא חמוד, הוא, איך אומרים, כפר עליו. אבל גם לו יש איזשהם מגבלות, וכמות הרעלים שיש היום היא דורשת כבר סיוע, כן? אז בהרגשה שלי אפשר לעזור לגוף ככה בקלות, כן? לא עכשיו באיזה משהו בומבסטי, כן? אבל למשל מכשיר כזה ביתי שאפשר להכניס אותו לבית ולקחת אותו לכל מקום, כמו שאני עושה כרגע ואני אראה לכם, זה פעולה מאוד פשוטה שפשוט עוזרת למעיים שלנו כל הזמן לשמור על כושר, נקרא לזה, כן?